ביקשת אתמול במכתב מראש הממשלה להכריז על משבר האקלים, נכון? להכריז עליו כמשבר לאומי, נקרא לזה ככה. נכון. למה בעצם? ביקשתי להכריז תחום אסטרטגי. מי שעוקב אחרי מזג האוויר ונזקי מזג האוויר בעולם בימים האחרונים, לא יכול להישאר אדיש לכך שמשבר האקלים הוא איום ממשי שמצריך ממדינות ברחבי העולם, ועל אחת כמה וכמה מצריך מישראל להיערך אליו בצורה ממש אסטרטגית כאיום על הביטחון הלאומי. אנחנו רואים הצפות, אנחנו רואים כיפת חום בקנדה ובארצות הברית, ומדינת ישראל נמצאת במקום רגיש מבחינה אקלימית אפילו יותר, בגלל המיקום הגיאוגרפי שלנו ליד הים ובגלל האזור היבש שלנו. זה מצב חירום, צריך להבין, זה מצב חירום שהוא ידוע מראש, ואנחנו צריכים להיערך אליו ולהתכונן אליו, על מנת שלא נראה מראות כאלה אצלנו, וכביכול לא נדע מאיפה זה בא, אבל בעצם כן נדע, כי אנחנו כבר מודעים למשבר האקלים. מדינות רבות בעולם כבר עשו את זה, כבר הכריזו על משבר האקלים כעל איום אסטרטגי ועל מצב חירום אקלימי. בוודאי ובוודאי ישראל צריכה לעשות את זה. כשאני נכנסתי למשרד להגנת הסביבה, הבטחתי לשים את משבר האקלים בראש סדר העדיפויות של המשרד, וגם הבטחתי לפעול על מנת שממשלת ישראל כולה תכיר בזה, כי זה לא רק עניין של המשרד להגנת הסביבה, זה עניין למטה לביטחון לאומי, זה עניין לקבינט המדיני-ביטחוני, ולכן הבקשה שלי עליי שנפעל יחד כדי לעשות את זה. לפי מה שאומרים לך המומחים במשרד להגנת הסביבה, תמונות האלה שראינו רק השבוע באירופה, יכולות לקרות גם כאן? בוודאי שהן יכולות, ותבין משהו, העולם כולו נאבק ורוצה לעצור את ההתחממות הגלובלית על מעלה וחצי עד 2050. בישראל כבר הגענו למעלה וחצי לפני כמה שנים, ב-2017. ההתחממות, אנחנו עכשיו בעיצומו של גל חום קיצוני, ואנחנו יודעים שהעלייה בטמפרטורה ועלייה בטמפרטורה של הימים ושל הלילות היא גורם תמותה משמעותי בקרב קשישים. ראינו, זה לא רק אירועי מזג אוויר קיצוני, זה לא רק השיטפונות האלה. אירועי מזג אוויר קיצוני זה גם ההתחממות שראינו בקנדה ובארצות הברית, וכאמור ישראל נמצאת במקום רגיש במיוחד, ולכן הגיע הזמן שלנו כממשלת ישראל לעלות מדרגה קודם כל בהכרה שלנו בעוצמת המשבר ובדחיפות לטפל בו, ולאחר מכן גם בהיערכות. גם אם אנחנו נפחית את ההתחממות או נמתן את ההתחממות ונפחית את הפלטות, עדיין אנחנו בסכנה לאירועי מזג אוויר קיצוני. אם אני צריך לשים משורה תחתונה למה שאת אומרת, ישראל לא ערוכה כרגע לאירוע אקלים קיצוני. ישראל כרגע לא... אל תתביישי להגיד את זה. זה בסדר. לא, ישראל לא הכירה עדיין במשבר האקלים כאיום אסטרטגי ברמה של הביטחון הלאומי, וזה מה קודם כל, כדי להיערך למצב, אתה צריך קודם כל להכיר בו. וזאת הקריאה שלי, קודם כל להכיר בעובדה שמדובר כאן במשבר בסדר גודל לאומי, ואגב גלובלי, אבל על מנת שאם אנחנו נראה מראות כאלה או אחרים, אנחנו לא יודעים בדיוק מה יהיה האסון שיתרחש עלינו, אבל אנחנו יודעים שבהחלט אסונות כאלה הם אפשריים, וצריך להיערך עליהם מבעוד מועד. במקרה הזה, זה מצב חירום ידוע מראש, ולכן טוב נעשה אם נקדים להיערך אליו. אוקיי, השרה להגנת הסביבה, תמר זנדברג, לקווה שיהיה קשב גם לדברים האלה. שי בזהירות. תודה רבה. תודה, תודה.